שלום לכם, מיד מתחילים עם ארץ חדשה, והיום היחסים עם ארצות הברית בעקבות המלחמה, והאם התלות האמריקאית גדולה מדי. וגם קרני, אתה קיימת ראיון עם אביגדור ליברמן, תוקפני צריך להגיד, והוא נכנס חזיתית שוב בראש הממשלה נתניהו. ומיד כתבה על מה שעובר על הציונות הדתית בעקבות השיבה באוקטובר והמשבר סביב החטופים, קבלו הצצה. אמרו לי, איך אתה לא מתבייש? מה, תכיל? אמרתי, לא, אתכם אני לא רוצה להכיל. מי שחושב שביטחונית המדינה הזאת יכולה להרשות לעצמה להתפצל לשניים, הוא סוג מאוד מאוד טרופי של אידיוט. ברור לי שאנחנו צריכים ללמוד להסתדר ביחד. זה חייב להיות באופן כזה שאני לא מוותר עליך בשום מחיר, ואתה לא מוותר עליי בשום מחיר, וזאת נקודת ההתחלה. עוד מעט הכתבה המלאה, אבל קודם מתחילים. שוב שלום לכם, תוכנית עמוסה היום והרבה מאוד עניינים מהציונות הדתית ועד יחסי ישראל ארצות הברית, אבל קודם אומרים שלום לפאנל שלנו, יריב אופנהיימר, חבר הנהלת שלום עכשיו, פולי בורנשטיין, מנכ"לית יוזמת המאה, ואיתן זליגר, יועץ אסטרטגי וממייסדי תנועת הרבעון הרביעי, שלום לכולכם. חברים, מיד נצפה בכתבה לציונות הדתית, אבל תחילה שאלה קצרה, האם יש סיכוי, ישנה אפשרות, שיחזור לכהן בראשות ממשלת ישראל, ראש ממשלה דתי מהציונות הדתית, איתן. ייתכן שיהיה ראש או ראשת ממשלה, אבל לא עם מפלגת נישה, אלא פעם אחת מפלגות הגדולות. פולי? אני מניחה שאם יהיה לנו שוב פעם ראש ממשלה מהציונות הדתית, זה יהיה שוב נפתלי בנט. בעיניי ראש הממשלה הנוכחי הוא מהציונות הדתית, הוא לפחות תוסה את מה שהם מבקשים ממנו. בעתיד אני יכול לראות גם אנשים במפלגה של גנץ שיכולים להיות מועמדים. טוב, אז עוד מעט נמשיך לנתח את הציונות הדתית וגם את השחקנים העומדים בראשה, אבל קודם בואו נצפה בכתבה על הציונות הדתית, הנה. אחיי ואחיותיי שותפים לדרך אזרחי ישראל. מה שתשמעו כאן זה הישן, המוכר והאהוב. כשבצלאל סמוטריץ' בחר את השם הציונות הדתית למפלגתו החדשה, הוא בטח לא ציפה שמגזר שלם יצבע בצבעים קיצוניים בגללו, במה שאף ידרדר בהמשך לעימות אלים. הרפורמה המשפטית תעבור נקודה! המפלגה שלו סומנה על ידי המחנה הליברלי כמי שמנסה לבצע הפיכה משטרית, והציבור שמזוהה איתו כמי שרוצה להפוך את ישראל לתיאוקרטיה משיחית. זאת גרורה סרטנית של שבט יהודה בלב שבט דן. בשבועות הראשונים של המלחמה נדמה היה שהמציאות שבה מתנחלים וחילונים נלחמים יחד נגד אויב חיצוני חזקה יותר מכל ויכוח אידיאולוגי פנים ישראלי. סוגיית החטופים שהצליחה לפצל שוב את החברה הישראלית חפה גם את המחלוקות הפנימיות בתוך הציונות הדתית עצמה. ניסיתי להחתים רבנים על עצומה שאין בה שום אמירה פוליטית. קל יותר להחתים על עצומה לשחרור אמירם בן אוליאד. וואה. מה עושים עם האוקטופוס, מה עושים? בסדר, אוקיי. עם חלב? לא, לא. עם סוכר? חצי כפית. ג'קי לוי תמיד היה סמל לחיבור בין חילונים לדתיים לאומיים. מאז השבת השחורה, שבה בני משפחתו מהצד של אשתו נרצחו ונחטפו, הוא מתרוצץ ברחבי הארץ, מנסה להסביר למה החזרת החטופים היא המטרה החשובה ביותר. קרוב משפחתו, עופר קלדרון, עדיין חטוף בעזה. אז שבוע טוב, תודה רבה שהזמנתם אותי, אז שמחתי לשמוע שאתם פורום שמתכנס ככה באופן קבוע כבר 30 שנה, אתה אומר. דווקא מהציבור ממנו לוי מגיע, ציונות הדתית, הוא מתקשה לקבל תמיכה במסר אותו מנסה להעביר. שבט שאחרי השבעה באוקטובר, התמונת ניצחון היחידה היא חזרת החטופים. טעות. אני אגיד לך למה טעות, כי זו לא תמונת ניצחון. זו תמונה של מזעור נזקים. תמונת ניצחון זה אומר שבאמת שיחשבו בסוריה ויחשבו בעיראק ויחשבו באיראן שלא שווה להתעסק איתנו. להפקיר את מדינת ישראל, את עתידה ואת שלום היהודים בכל העולם, בחוץ לארץ ובארץ, בשביל
להציל את אותם החטופים שאנחנו יכולים להציל. זה דיני נפשות של הכלל. מי משחק עם דיני נפשות של הכלל? אני מאוד מאוד גאה בציבור הדתי, בהרבה דברים, בטח במה שקורה עם, עם החיילים והמפקדים ויחידות החוד, זה באמת דבר מופלא וראוי להערצה. קשה לי מאוד עם איזשהו קו שקשה לי לאפיין אותו, אבל זה קצת ברי הפלוגתא של רבי יהושע בן לוי, שעסוקים בלשמור על עצמם, בלהתרחק, בלהתפצל, בלבנות את ההגדרה העצמית שלהם דרך מה לא, מה אני לא. בוא ננסה לדבר על איזשהו פיל שיושב שם לחלק. כן. ואין כאן פיל. כן. והפיל הזה אומר את הדבר הבא, לא יצויר שכל האירוע הזה לא היה קורה בעוטף עזה. הוא היה קורה כאן אצלנו. בתקווה, ביהודה ושומרון. איך היו מתנהגים כל אותם משפחות החטופים שהדברים היו קורים כאן? האם היית רואה את החיבוק הזה שאתה מדבר? כלומר, אתה אומר בעצם שההתנקרות הדתית היא פרית, כי אותו דבר היה קורה גם אם זה היה פה. ממש לא, ממש לא. אבל מה שאני אומר זה, אם זה היה קורה כאן, העם שלנו היה נקרע לחלוטין. כי התשובה שאנחנו כאן היינו מקבלים מהאוכלוסייה הזאת, מגיע לכם כי אתם גרים שם. אני מדבר עכשיו על אגפים מסוימים, שמקומם בקואליציה הנוכחית הוא אדיר, הוא חשוב מאוד. אלה גורמים שהיינו צריכים לחזר על הפתחים ולבקש להעניק לנו קצת יותר אמפתיה. בערוץ 14 סרבו לארח משפחות שלא אומרות את המוטו של צביקה מור, של אני מוכנה להקריב את הקורבן. צביקה מור הוא תושב קריית ארבע שבנו איתן נחטף בשבעה באוקטובר. הראייה שלו את הדרך שבה המדינה צריכה לפעול כדי להחזיר את בנו, הפוכה לגמרי מג'קי לוי. יש לנו ביהדות שלוש מצוות של יהרג ואל יעבור. גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. זאת אומרת, החיים לא שווים אם מוצאנו מהם את המשמעות של העבירות האלה. ויש עוד מצווה. יש עוד דבר אחד שחייבים למסור עליו את הנפש, וזה מלחמה. אם הפרטים לא ימסרו את הנפש במלחמה, הכלל לא יהיה. כל עם מבין את זה בהיגיון, וכל עם שהוא חפץ חיים מוכן להקריב את בניו כדי שהכלל יחיה. התפיסה הזו סדוקה מאוד מאוד בחינוך חילוני, מערבי, ליברלי, שלא לדבר פרוגרסיבי. מאוד מאוד סדוק הערך של הכלל. אני מדבר עם משפחות, אני בקשר טוב איתם. אני תמיד שמרתי על כבוד, אני כזה, אני אדם שמקשיב, זה המקצוע שלי. והם אומרים לי, אז בשביל מה קיימת מדינה, אם לא כדי לדאוג לרווחה ולאושר שלי? בשביל זה יש מדינה. כלומר, למדינה אין באמת ערך בפני עצמו, לכלל. הכלל נועד לשרת את הפרטים. זה בעצם התפיסה המערבית שעומדת מול הפשיזם. כן? הפשיזם שכולם רכוש של המדינה. כן? אבל אנחנו ביהדות אומרים משהו אחר. אנחנו אומרים שהאושר של הפרט הוא בזה שהפרט מכליל את עצמו בכלל. אבל יבואו ויגידו לך, זה גם פשיזם. זהו, אז זה לא פשיזם, כי הכלל לא מוחק את הפרט. רק במצב חירום, אין ברירה. כי זה או שכולנו נהרג פה, או שמעטים מאיתנו יעשו את המלחמה וחלקם יהרגו. אני לא מבקר אותו על ההחלטה שלא לשאת את דבריו לגבי הילד שלו. זה תפיסתו. אני אולי חולק על זה, אבל אני מכבד לגמרי את התפיסה הזאת, בסדר? מה הוא רוצה ממני אבל? למה חשוב לו להגיד שאני מחליש, שאני לא חושב על טובת הכלל? אתה באמת חושב שזה משהו פרטי? זה כאילו הם התאמנו. אני כל הזמן, מהיום הראשון למחלוקת, אני אמרתי, יש פה מישהו שהכין דף מקורות. המחלוקת בין ג'קי לוי לצביקה מור בנושא החטופים היא רק סימפטום של משבר גדול יותר המתחולל בציונות הדתית, ונוגע בשאלה מה תפקידה ההיסטורי ולאן מועדות פניה. הרב יעקב מדן הוא לא רק המקף שמנסה לחבר בין לוי למור, הוא גם האיש שעובד בשביל לעצור את ההתנגשות בין שתי האליטות, החילונית והדתית. בנו אלישע, לוחם במילואים, נפצע באורך אנוש במלחמה ועוד שיקום ארוך לפניו. שלושת בניו האחרים וחתנו עדיין נלחמים בעזה.
למה היה חשוב לך לבוא לנאום בכיכר החטופים במוצאי שבת באחת מעצרות? קודם כל, החטופים הם גם חטופים שלנו. צריך לדעת, יש שם גם אנשים שלנו, משפחות שלנו, והדברים האלה קיימים, והכאב הוא כאב של כולם. הייתי הגון עם מארגני העצרת, אמרתי להם, תדעו, אם אתם נותנים להידבר, זה מה שאני הולך להגיד, נתתי להם זה בכתב. אם אתם לא רוצים לאשר, אני מוכן שלא לא לדבר. ונתתי להם, התלבטו ואישרו. אבל אני דיברתי שם גם על זה, שהדרך הנכונה להשיב את החטופים, היא לא לעצור את המלחמה בשום פנים ואופן. שכולם שאלו אותה איפה דתיים, איפה דתיים, איפה כן. דתיים. אני שואלת אותך, האם אתה לא חושב שיש איזה קשר לעוטף לכל הקיבוצים השמאלנים, איך הם הגיבו ואיך הם עקפו אותנו בתקופה של הגירוש מגוש קטיף? את שאלת שאלה חזקה מאוד. אנחנו פתחנו את הערב הזה עם האיש שהציל את ספר בראשית. כל הספר הזה, מתחילתו ועד סופו, זה אחים שלא מסוגלים להסתדר. ומי שהציל אותו, זה איש אחד שנולד עם בעיות לקיסיסטיות, בוא נגיד את האמת. יוסף בהתחלה התעניין רק בחלומות של עצמו, והיה חסר רגישות לחלוטין, ולא ראה איך הוא באמת רומס את האחים שלו פעם אחר פעם. אבל הוא השתנה ברוך השם. והוא פתאום מבין שאפשר להביט על המציאות, מהכיוון של הפגיעה, לא שלי כל הזמן, פגעו בי, פגעו בי, פגעו בי. האם מישהו פגע בך? ועד אותו רגע, אנחנו היינו ממשיכים עם קין והבל עד הרגע הזה, אם כל אחד היה תקוע בתוך האלבונות שלו, ומה הם היו אומרים לנו, אם... נכון, אני מדבר אליכם מתוך הכרה בכך, שכל חופשי הכיפות, הם אליטה משרתת. זה מי שאנחנו. ולאליטה משרתת, אני יכול לבוא בדרישות מעל הממוצע. אני מצטער. כשאתה רואה, נגיד, שמו את השלט של הבוזזים, שרואים, נגיד, את סמוטריץ' ונציגים של מפלגת הציונית הדתית, או שבא גנץ ואומר, אני לא יושב בקבינט עם, נגיד, סמוטריץ' ובן גביר. אתה מבחינתך, הם אומרים, הוא מבטל את הציבור שלנו. אתה מרגיש שהוא מבטל אותך, שאתה אומר, זה פרסונלי וזה לא קשור אליי? אני מרגיש שיש בעיה. אני מרגיש שיש בעיה אמיתית. אבל את הבעיה אני לא פותר, במילה לא רוצה, לא צריך, אני אקים לעצמי מדינה אחרת. יש בעיה, אני מאמין שאפשר להגיע במאמצים משותפים לפיוס גם בעניין הזה. אנחנו צריכים להסתכל רחוק, אני מאמין שאפשר יהיה להגיע לפיוס גם בדבר הזה. אני חולק על סמוטריץ' בדברים רבים. אבל כאן בעניין הזה אני הסבעתי בשבילו, הוא מייצג אותי ויש לו גם, בנוסף לחסרונות, יש לו גם מעלות גדולות. אפשר ביום אחרי לבוא ולהגיד לאותם אנשים, תקשיבו, הרצונות שלכם בנוגע למערכת המשפט ולאיך ישראל תיראה... אני רואה את הסכנה הזאת, זה מסוכן יותר, זה מפחיד אותי יותר מחמאס ויותר מחיזבאללה. הקרע הזה של שתי אליטות, אחת רוצה להחליף את השנייה, זו שהקימה את המדינה, היא האליטה החילונית. הציונות הזאת רוצה לרשת אותה ועושה את כל המאמצים לעשות את זה. והמלחמה ביניהם בסופו של דבר היא סכנה. אנחנו ראינו בשנה האחרונה את ההחלשה, כן? ואני מאשימה רק את הממשלה ואת יריב לוין עם החוקים הנוראים שלו, שלא הייתה ברירה אלא להילחם. נגדם חד משמעית, אבל בסופו של דבר התוצאה היא חלשות, ודבר כזה בתוך המלחמה ואחרי המלחמה שכולנו נהיה יותר פצועים, הוא דבר מסוכן מאין כמוהו. פתרונות ליישב את הדבר הזה אין לי. אני רק יכולה להצביע על הסכנה, סכנה נוראית של הדבר הזה. יש כאן בעצם חילופי אליטות. הציונות הדתית רוצה להחליף את החילונית ולנווט את הספינה לפי תפיסת עולמה. כשאמרנו בזמנו שאנחנו רוצים לצאת מתפקיד המשגיח, משגיח הקשרות בקרון המסעדה של הרכבת אל הקטר, לא התכוונו שאנחנו רוצים להיות שם לבד, בשום פנים ואופן. אנחנו רוצים ביחד, אני מאמין, שניתן להוביל את העם הזה, רק כשמשלבים יד ביד, ועושים את זה ביחד, כשאני מדבר על כל חלקי הציונות למיניהם, חילונית, דתית, אני מקווה שתצטרף גם מה שאני קורא היום, הציונות החרדית, לא מתכוון החרדן.
אתה יודע מה, אני אסתפק בדבר כזה, ששתיהן יצליחו לקבל מסגרת רחבה ככל האפשר משותפת. זה הפתרון לדבר הזה, להתמזג, לא. יש פה באמת תפיסה ערכית שונה שבאה לידי ביטוי אולי בכל אספקט קיומי ומחשבתי. זה לא אתגר, זה אשכרה קושי. יש פה סכסוך לגבי גבולות המדינה, ולגבי אופי המדינה, ולגבי סוג המשטר שלה. כאילו באמת, לאן שאתה לא זורק אבן, יש פה מחלוקת. ולכן ההישג צריך להיות איזושהי קבלת מסגרת משותפת רחבה ככל האפשר, ושני הצדדים צריכים מאוד להתאמץ. זה אומר שצד אחד לא יכול לתקוף צד שני, כמו שראינו כשעלתה הממשלה הזאת וסדרת החוקים שלה. זאת אומרת, ואני מקווה שהלקח נלמד. אתה אומר לי, אוקיי, תסתכלו עליי, נגיד, אני נחשב לסמן הימני, קריית ארבע, אדם, ואני בא ואני אומר, אני מוכן ללכת צעדים אדירים עבור זה שאנחנו נוכל ציונות דתית וציונות חילונית ללכת יחד? אני לא רואה את עצמי כראוי לשבת בפאנל כזה שיחליט על, בסדר? תקרא לזה אמנת גביזון מידן, או אני לא ראוי לזה, אני לא מספיק בר סמכה כדי לדון בדברים האלה. ברור לי שאנחנו צריכים ללמוד להסתדר ביחד. זה חייב להיות באופן כזה שאני לא מוותר עליך בשום מחיר, ואתה לא מוותר עליי בשום מחיר, וזאת נקודת ההתחלה. בסדר? היום זה לא קיים. להזכירך, אנשים באמת דיברו על פיצול ליהודה וישראל. אנשים האשימו אותי שאני קורא להם מטומטמים. אמרו לי, איך אתה לא מתבייש? מה, תכיל? אמרתי, לא, אתכם אני לא רוצה להכיל. מי שחושב שביטחונית המדינה הזאת יכולה להרשות לעצמה להתפצל לשניים, הוא סוג מאוד מאוד טרופי של אידיוט. היה איתי רעיון עם אילנה דיין, כשאמרתי לה, אני בטוח, יום תפרוץ מלחמה, פתאום את תראי איך שכל השמאל, יחד עם הימין, מתגייסים, נלחמים ביחד. היא חשבה שנפלתי מאיזה, הנה, זה מה שקרה, בכוחנו, במאמץ גדול מאוד, להתגבר על זה, אבל אנחנו יודעים להשקיע את המאמץ הזה, ואני מקווה שיהיה לנו כוח לעשות את זה, ואני רואה את עצמי מגויס לזה, ולכן אני אומר, אני אופטימי במובן שבכוחנו להתגבר. אני לא אופטימי שאני מבטל את החשש שזה לא יקרה, הוא קיים אצלי, אני מודאג ממנו, אבל אני מאמין שבכוחנו להתגבר. כן, ועכשיו נמשיך לנתח ככה את הציונות הדתית, ולפני שנגלוש לנושאים הפוליטיים, איתן, בוא נדבר רגע על הציונות הדתית, ככה, סביב העניין הזה של משפחות החטופים. זה נכון יהיה לומר שפשוט נפתחו כאן שני מטות של משפחות חטופים, שמחולקים מגזרית ופוליטית? צריך להגיד לפני כן, שציבורית, הציבור הישראלי, בכל הסקרים שלו, לא רוצה, לא מסכים עם עמדת מטה החטופים. בסדר, בגדול, עסקה עכשיו, עכשיו, עכשיו. הציבור הישראלי... אתה מדבר על המטה, לכאורה, נגדי, כי אתה עובד עם... כן, אני, כל מיני, בשביל הגילוי הנאות, אני מייעץ לפורום תקווה, אבל ציבורית, הציבור הישראלי, כולל הציבור הערבי, זאת אומרת, גם אם אתה לוקח את כלל הציבור הישראלי, לא רק הציבור היהודי, רוב הציבור היהודי, למרות המסע המדהים שמטה החטופים עושה, רוב הציבור הישראלי מתנגד לעסקה עכשיו... מדהים, אתה אומר את זה בציניות? לא, לא. אמרתי, מסיים מדי, אני רציתי... לא, כי אתה מהצד השני... לא, לא, אין פה צד, אני צריך להגיד לפני הכל, משפחות חטופים הם מעל הכל, המשפחות עצמם, מי שפוגע במשפחת חטופים הוא בעיניי בזוי, מי שמזלזל במשפחת חטופים הוא בעיניי נקלה, אין לי מילה אחת טובה להגיד על מי שפוגע במשפחת חטופים, צריך... אחרי שאמרת את הדבר הזה, חלק ממטה החטופים, וזה לא משפחות החטופים, עושה דברים פחות ראויים בתוך האירוע הזה. הארגון של חסימות כבישים והפגנות מסוימות, הן פחות ראויות בעיניי, אבל קודם כל זה בעיניי, זה לא חווה, זה לא... אתה מדבר על אנשים ספציפיים בתוך המטה? אפשר אולי להגיד על מי... בגלל שאני, אז מנהלי המטה מתנהגים פחות ראוי בעיניי, מאשר צריך לנהוג באירוע כזה, אבל אני עוד פעם אומר, פה יש פה משפחות חטופים, וכשיש משפחות חטופים, אני רגיש ורגוע בעניין הזה. אני חושב שגם צריך להגיד שגם משפחות חטופים שמתנגדות לעסקה, לא התנהגו עליהם כל כך ברגע. גם הצד השני, לפעמים אמרו על אליהו ליבמן, שהוא איש הזוי, למרות שהבן שלו
שם, כל הדברים שלו, הוא אומר, כשהבן שלו שם, על צבי כמור, שרואיין עכשיו בכתבה, אומרים שהוא משוגע. אז אתה בעצם אומר, המציאות יצרה את העניין הזה, שאנחנו התפצלתם פשוט לשני מטות. אני חושב שהמציאות יצרה את זה, וגם יש פה הבדלי אידיאולוגיה, הבדלי גרסאות, איך צריך לשחרר את החטופים. מטה תקווה, מטה פורום תקווה אומר דבר אחד, אין אפשרות לשחרר את החטופים בלי לחץ על החמאס, רק לחץ על החמאס לשחרר את החטופים. כל העסקת עכשיו, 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 היא פשוט פוגעת בחטופים. זה התפיסה. אוקיי. פה אני רוצה לשאול אותך, בכתבה ראינו חוג בית של ג'קי לוי בשערי תקווה, ואומרת לו אחת הנשים שם, דתייה, מציאות הדתית, היא אומרת, אני תמיד מנסה לחשוב מה קורה אם החטופים היו משלנו, מה שנקרא, כלומר מתנחלים, האם הקיבוצניקים והשמאלנים היו מתאבדים בשבילנו, כמו שמתאבדים עכשיו, במרכאות כמובן, בשביל החטופים מעוטף עזה. קודם כל זו שאלה לגיטימית, ואני לא יודעת לענות עליה. אני יכולה להגיד שאני רואה הרבה מאוד ערבות הדדית בחברה הישראלית עכשיו, אז אני רוצה לקוות שלא. דווקא הפילוג הזה מוכיח אולי שהייתה ערבות הדדית, אבל היא עכשיו קצת מתרחקת. אז אני רוצה רגע להתייחס וגם לדברים שאמר פה חברי איתן. אני חושבת שזה לגיטימי לחלוטין שהציבור נחלק לגבי איך צריך להתייחס לסוגיית החטופים, וגם כשאומרים זו סוגיה פוליטית, זאת אכן אגב סוגיה פוליטית. השאלה מה המדינה מוכנה לשלם כדי לשחרר חטופים, זו שאלה פוליטית, וזה בסדר גמור שמצד אחד יש משפחות חטופים ותומכים שלהם שחוסמים את הילון, כמו שאמרת, כמו שיש ציונות דתית שכרגע חוסמת את מסעיות הכניסה של העזרה ההומניטרית לתוך עזה. זה בסדר, אנשים רוצים להביע את הדעה שלהם, אנשים פה אכפת להם והם מעורבים, ויש תומכים באלה ותומכים באלה. השאלה היא ההנהגה הפוליטית, וגם התקשורת אגב, האם היא משתמשת בזה כדי ללבות סכסוך ולפגוע בערבות ההדדית? מה התשובה? התשובה היא שוודאי שכן, אנחנו רואים שהמנהיגות הפוליטית שלנו, במקום לנצל את הרגע הזה, במיוחד הממשלה אגב, כדי לייצר פה רגע קסום, שבו החברה הישראלית, גם עם הדעות חלוקות, גם עם אלה למפגינים ולמפגינים, כמו שאמר איתן, המשפחות של הנופלים ושל החטופים, הן קדושות ועוטפים אותם, ויש ערבות הדדית, או שמשתמשים בסוגיה הפוליטית, כדי לייצר עוד פעם ריב פוליטי מפלג ומקטר. יריב, יכול להיות שזה תפס אותנו, האירוע הזה, כל כך מסוכסכים, כל כך מדממים במחרות. אחרי שנה מטורפת שהייתה פה. אחרי שנה מאוד קשה, שאנחנו פשוט לא יודעים איך להכיל ולהקל את האירוע הזה, ואז עלינו על פסים פוליטיים, מהר מאוד. אני חושב שדווקא המלחמה כן הצליחה קצת לקרב בין האנשים, ולא להרחיק. אני חושב שהמגמה היא דווקא מגמה חיובית בנושא הזה. אבל בנושא החטופים, יש את האידיאולוגיה הימנית, הרדיקלית, שמחזיקים בה סמוטריץ' ובן גביר, שהיא אומרת, אנחנו לא רוצים להיות אלה שנפתח את השער לפלסטינים לצאת מהכלא. אנחנו לא נוכל להכיל את התנות של אלה. אגב, אני לא בטוחה שזה רק הרדיקלים. אני חושבת שיש לזה בציבור, זו דעה שנשמעת. דעתו של הציבור משתנה פה מהר מאוד, והיא תלוי הנהגה. הנהגה שתבוא עם עסקה ותגיד זו העסקה, אנחנו נראה תמיכה גורפת. גם אם היא תכלול את כולם מול כולם. אבל יש כאן קבוצה, בן גביר לא היה מסוגל להצביע אפילו לא על הפעימה הראשונה. שאומרת בגלוי, אנחנו מוכנים להפקיר, אנחנו מוכנים לשלם את מחיר החטופים, רק לא לשחרר אסירים פלסטינים, ולפגוע בכל מה שאנחנו מדברים עליו כל כך הרבה שנים. ומולה, יש קבוצה... אגב, זה לא רק בעניין האסירים, זה גם בעניין המשך המלחמה, שזה שיקול מאוד מאוד משמעותי, כלומר, זה לא רק שחרור, אני חושב שהציבור הישראלי היה יכול לחיות עם שחרור אסירים הרבה יותר מהפסקת המלחמה. הציבור הישראלי כן, הציבור שתומך בבן גביר בסמוטריץ' לא. עבורם שחרור המחבלים הפלסטינים מהכלא זה ציפור הנפש, זה תמונת תבוסה. בן גביר שעשה קריירה מלפגוע בתנאים של האסירים לא יהיה זה שיפתח להם את הדלת. אוקיי. ונתניהו יודע את זה ולכן הוא לא הולך לעסקה. אני חושב שזה לגיטימי שיש סימני שאלה ומחלוקות בין המשפחות גם. אבל בסוף למטה החטופים יש רק ייעוד אחד. לדבר בשמם של החטופים, להחזיר אותם הביתה. כל שאר השיקולים שאחרים תסקו בהם. אז חברים, בואו נשים רגע נקודה, בואו נשמע דברים שאומר יושב ראש הציונות הדתית סמוטריץ', בצלאל סמוטריץ', לפני כמה שבועות, הוא מתייחס בדיוק לעניין המגזרי הזה, הנה. הדבר היחיד שיש לי לומר בעניין הזה, הוא תתביישו לכם. תשפו לו עיניים מול עשרות האימהות ואנשים של הנופלים מההתיישבות, שנפלו על הגנת תושבי העוטף ומדינת ישראל בחודשיים האחרונים. המחיר האיום והנורא שמשלם את ההתיישבות בקורבנות הוא גדול לאין ארוך ממשקלה באוכלוסייה. נגדם אתם מסיתים? איתן, מצד אחד מדובר באחד המגזרים הכי חזקים בתקופה האחרונה. אפשר להגיד המגזר שמנהל את המדינה בשנים האחרונות. זה לא רק ראש ממשלה כמו שאמרנו, זה היום שר אוצר, זה היד על השלטר, זה קבלת החלטות.
ומצד שני, מגזר שכל הזמן מרגיש מותקף. קודם כל, מי שמיעוט... או מקופח. מקופח, מותקף. קודם כל, יש תחושה, ואני אגיד את זה בהגינות, וזה שאתה מיעוט, שאתה בתחושת המיעוט, אתה תמיד תהיה בתחושת המיעוט גם כשאתה רוב. בסדר? זה, קודם כל, צריך לזכור את זה. זה עניין סוציולוגי. גם כשאתה חזק, אתה מרגיש במיעוט הזה. סוציולוגית בנושא הזה הוא נושא מאוד, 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 מאוד מהותי בתפיסה הזאת. אבל בהחלט, תראו, המגזר הדתי-לאומי בעולם של... בעולם שלנו, אני נפגשתי אתמול, דיברתם על חוג בית באורנית, אני הייתי אתמול ביתיר. והיו שם, בחוג בית, באו אנשים מפגש שטיפל ברעיונות, 50% מהאנשים היו מדהים שהגיעו מהמילואים, או בסוג מסוים של תעסוקה מבצעית. והאנרגיה שם, האנרגיה שלה ביחד דווקא, לא האנרגיה המותקפת, האנרגיה של מדינה אחרת, האנרגיה של עם חדש שנוצר פה, היא האנרגיה הרבה יותר משמעותית. אם תשאלו אותי איפה האירוע יותר משמעותי, חוק הגיוס שהולך להיות לנו, אם פעם הציונות הדתית ואפילו האזורים שסמוטריץ' מייצג, האזורים הרבה יותר התורניים, שאמרו אנחנו פה שותקים כי אנחנו הולכים עם החרדים גם מסיבות פוליטיות, אבל לא רק מסיבות פוליטיות, אנחנו מאמינים בלימוד התורה וכל הדברים האלה, גם הם כבר לא יוכלו להכיל, והאירוע הזה דווקא מתכנס לאירוע הזה, לאירוע של כלל ישראל. איפה זה תוקף אותנו? כשקוראים בדמרקר פתאום שהחינוך הדתי מקבל יותר כסף, וזה נורא והיום, וכל הדברים האלה, אומרים, חבר'ה, אתם עלינו תוקפים, את כל המגזרים האלה, תראו מה קרה פה. טוב, זה לא שזה מנותק מהמציאות. לא, אבל תראו מה, החרדים מקבלים יותר תקציבים. תראה מה קרה פה, כשנהרגו 3-4 מהעדה הדרוזית, מפקדים בכירים, היה פה כאילו איזו חזרה בתשובה לאומית, מה עשינו להם בחוק הלאום. אני לא נכנס אפילו לחוק הלאום מוצדק. כאילו זה היה איזו תחושה. כשהציונות הדתית נתנה את מיטב בניה לאירוע הזה, מיטב בניה, 42% בבדיקה של מקור ראשון, נהרגו מהציונות הדתית, אוכלוסייה שנמצאת בערך ב-15%. אין שאלה על התרומה, יריב, אבל יכול להיות שבאמת, אנחנו לא מעריכים מספיק. אני אשאל את זה הכי פשוט. אני חושב שמעריכים מאוד את הציונות הדתית ואת התרומה שלהם במלחמה, אבל בואו גם לא נשכח שיש הרבה מאוד נופלים שהשתתפו בהפגנות בקפלן, שמתנגדים לממשלה, שחושבים שהמדיניות מול הפלסטינים הייתה לא נכונה. לא הייתי מנחס את השכול אך ורק למחנה אחד, כי זה פשוט לא נכון. יש ברור התנדבות מאוד רבה של הציונות הדתית לצבא, אבל זה לא משנה את העובדה שיש כאן התנגשות אידיאולוגית מאוד חריפה בין האג'נדה של הציונות הדתית העכשווית לבין רוב החברה הישראלית, כשאנחנו רואים מי היום הנציגים של הציונות הדתית בכנסת. זה לא מפדל, זה חרדלים, זה כהניסטים, זה אנשים שחלקם נחשדו בפעולות טרור ונחקרו על ידי השבק, מורחקי שבק, הם היום חברי כנסת כאן במשכן, הם הנציגים של הציונות הדתית. יש הקצנה מאוד גדולה של הציונות הדתית, רואים את זה בפוליטיקה שלהם, יש משיחיות, יש אלמנטים של, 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 של מיסיונריות, ויש המון השקעה בניסיון לייצר מילים שבחיים יריבו בינינו לא היה אומר על קבוצות אחרות בחברה הישראלית. בחיים הוא לא היה מעין. כי הם לא עושים את זה, הקבוצות האלה. אני לא מחייב אנשים להתפלל בהפרדה במרחב הציבורי. אני לא מחייב אנשים לאכול לא כשר. אני לא מבקש תקציבים בשביל להחזיר בשאלה. הם כן עושים את זה. ובסוף יש כאן מגזר שלדעתי בין הכהניזם לבין החרדליות הלך לאיבוד. אנחנו לא רואים את המפדל של פעם, אנחנו לא רואים את הקבוצה שאמורה להיות הסדרה המרכזית שאומרת אנחנו מאמינים בארץ ישראל השלמה, אבל אנחנו גם פרגמטיים, אנחנו יכולים לעבוד בשיתוף פעולה ולוותר כשצריך. כן, פולי, אבל אני רוצה לשאול אותך, תראי, בסוף מדבר סמוטריץ' שאומר תתביישו לכם, ועדיין אלקטורלית פוליטית הוא יושב סביב 4 מנדטים, בסקר מסוים אפילו לא עובר את אחוז החסימה. נוצר פה בעקבות המלחמה כנראה איזשהו וקום פוליטי משמעותי של ציבור גדול, של הציונות הדתית, שאולי כרגע חונה אצל בני גנץ, אולי אצל אחרים, אין לו כרגע בית. מה הבית שיכול להיות של הציונות הדתית בבחירות הקרובות, הבאות? קודם כל, אני רוצה להתייחס למה שנאמר פה. אני רוצה להגיד משהו בוטה. אני חושבת שהיום פרצופה הכי יפה של מדינת ישראל, הכי מסור, הכי מתנדב, הכי אכפתי, הוא פרצופה של הציונות הדתית. ולצד זה, פרצופה הכי מכוער של ישראל, הבדלני, האולטרה שמרני, האולטרה מגזרי, הדואג רק לעצמו, הוא גם פרצופה של הציונות הדתית. אגב, הפרצוף המתנשא מאוד ולפעמים הגזעני, זו גם הציונות הדתית. מתחולל שם קרב, מתחולל מאבק בתוך המגזר הזה שהפך להיות אגב מאוד לא קוהרנטי על פרצופה של הציונות הדתית. וזה מאוד משנה לציבור כמוני, שלא נמנע על הציונות הדתית, מה יקרה שם? מה תהיה התוצאה בסוף? לאן ילכו מצביעי הציונות הדתית? אז קודם כל, אני חושבת שאולי אפשר להגיד על סמוטריץ' שהבדלנות והאולטרה מגזריות והדאגה, הבריחה מהממלכתיות,
היא לא מתגמלת, היא לא מתגמלת מבחינה פוליטית. הציבור בציונות הדתית אכן מחפש בית חדש, והבית החדש שהוא מחפש הוא יותר ממלכתי. אני חושבת שאנחנו רואים אותם היום הרבה מאוד בתוך המחנה הממלכתי, ואני ממש מצפה, תהיה מפלגה חדשה בין הציונות הדתית והליכוד לבין גנץ, שתהיה, אני מניחה, מפלגת ימין ממלכתית, ימין ליברלית, והרבה מאוד מאנשי הציונות הדתית היפה הממלכתית, תמצא את עצמה שם. אתה מרגיש באמת שנפתח פער בין ההנהגה שמקצינה, כמו שאומר יריב, לבין הציבור, גם פולי, לבין הציבור שמבקש איזשהו משהו יותר מתון, ואתה יודע מה, אני רוצה לצטט אולי מישהו, דוקטור מהציונות הדתית, שאמר לי בבחירות האחרונות, בא לי לתבוע את סמוטריץ'. על הגניבה של, על הגניבה של המותג, כן. תראו, הציונות הדתית כחלק מגוש ביבי, מה שנקרא, או גוש הימין, כל אחד שיקרא, יש איזה כ-20 מנדטים שבעצם לא נמצאים יותר בגוש, ועברו לגושים אחרים או מתנדדים. שם יש מרכיב משמעותי של הציונות הדתית. זה גם... אגב, זה בהשפעת המלחמה? אני חושב שזה זה לפני המלחמה. גם המספרים האלה, המספרים האלה הם גם לפני המלחמה. תחושת החוסר נוחות מהימין מלא מלא, אני אגדיר את זה בגדול, זה קודם כל תחושת החוסר נוחות מהימין מלא מלא גרמה לאנשים להרגיש לא נוח במקומות העבודה שלהם, באוניברסיטה, בכל מקום אחר. הדבר השני, שבצלאל סמוטריץ', שמבחינה פוליטית הוא פוליטיקאי מוכשר, איש רציני ביותר, מבחינה דתית הוא בחר חלק מאוד מסוים בציונות הדתית, והחלק השני גם לא מרגיש שייך אליו בסיטואציה הדתית, ולכן כשאתה לא מרגיש שייך בסיטואציה הדתית ואתה לא מרגיש נוח בחברה הישראלית, אתה מחפש אלטרנטיבה אחרת. לאן הם יחנו? תראו, במשך שנים גם הם חנו בליכוד, במקומות כאלה, גם בליכוד הם כבר מרגישים לא כל כך בנוח, ולכן נדבר על שחקני המדף רגע, יועז הנדל, נפתלי בנט, אנשים כאלה יכולים לספר את זה? הם יכולים להוות איזשהו, או שזה דווקא יהיו אנשים מבחוץ, כל מיני, אבל אנשים שהוכיחו את עצמם במלחמה האחרונה, קודם כל, אני חושב שהמלחמה תייצר לכלל החברה גיבורים, גם יגיעו למשכן, גיבורי המלחמה, גם גיבורי העורף במלחמה, או גיבורות העורף, וגם גיבורות וגיבורי המלחמה עצמה יגיעו למשכן שלנו בקדנציה הקרובה, זה כמעט ברור בעניין הזה, גם זה יקרה בציונות הדתית, כי השחקנים שמשחקים כרגע למגרש, פחות נמצאים, מייצגים את הציונות הדתית. תראו, אנשים הצביעו לציונות הדתית של סמוטריץ' ובן גביר, כמעט מחוסר ברירה. בסדר? רבים הם הרגישו מחוסר ברירה. אני חושב שבפעם הבאה יבינו, אלא אם כן יהיה פה שינוי מהותי. פולי, כן. אני רוצה להוסיף, אבל על מה שאמרת, דיברנו על מתן כהנא ובנט ולא יודעת, יועז הנדל וכולי, על המנהיגים הפוליטיים. בואו נדבר רגע על הציבור של הציונות הדתית. מי שנמצא בשטח יודע שכרגע את כל התנועות של ההסכמות, את כל שולחנות ההידברות, ממלאים אנשי הציונות הדתית. זאת אומרת, יש שם באמת כמיהה אמיתית לאחדות. זה אגב ציבור שהיום לדעתי, עכשיו, יגיד יריב, הם אומרים אחדות, אבל הם מתכוונים רק בדרך שלהם. אני מכירה את הביקורת הזאת. ויחד עם זאת צריך להגיד, יש צמא אמיתי היום שסמוטריץ' לא עונה עליו בגלל התתביישו לכם הזה. כן? של אנשים שלא רוצים לדבר עכשיו על כמה נהרגו, אלא רוצים להגיד מי יצא מהטנק. ומי שיצא מהטנק זה איש הציונות הדתית, והאיש שהגיע מתל אביב וכולי, וזה הסיפור האמיתי, אני חושב. כן, יריב, בוא נסיים לך. יש אידיאולוגיה מאוד ברורה של ארץ ישראל השלמה. האידיאולוגיה הזאת אין לה התכנות עם הפרויקט הציוני. ובסוף המדינה צריכה לבחור אם היא הולכת אחרי סמוטריץ' ויועז הנדל, או שהיא הולכת לכיוון אחר, ואנחנו קרובים להכרעה הזאת. ואם הולכים לדרך של ארץ ישראל השלמה, אז כל התופעות שאנחנו רואים, גזענות, אלימות, טרור יהודי, זה חלק אינרנטי מהאידיאולוגיה הזאת. אי אפשר לחמוק מכך. אוקיי, טוב. אנחנו מסיימים את החלק הראשון של הישראלים אחרי השבעה באוקטובר. מיד נהיה כאן עם הרעיון שעשית יובל עם אביגדור ליברמן, שעולה להתקפה נגד נתניהו. הנה קטע קצר. מה אתה חושב על הסיסמה ניצחון מוחלט? אתה יודע, אני משתדל להיות פוליטיקלי קורקט, זה אמנם קשה לי. אבל זה באמת פה ניסיון פשוט לבזות את כולנו, זלזול באינטליגנציה שלנו. איזה ניצחון מוחלט? מה ההגדרות של הניצחון מוחלט?